מי האמינה שגם בעידן האינטרנט והיוטיוב עוד אפשר יהיה לראות סרטי קולנוע אילמים, ממש כמו בתחילת המאה הקודמת. במוצאי שבת הקרובה יפתחו במועדון הטבע ביפו את מועדון הסרט האילם. מיטב המלחינים ינגנו מוזיקה חיה מקורית על רקע הקלאסיקות של פעם. רפי ברבירו היה בחזרות. בעידן בו סרטים בבתי הקולנוע מוקרנים בתלת מימד, סרטים אילמים בשחור לבן נראים כמו מוצג מוזיאוני. כשאנשים היו הולכים לקולנוע ורואים סרט, אז בהתחלה היה פשוט פסנתרן שיושב ומנגן. מיזם מוזיקלי ייחודי מנסה להפיח רוח חיים עדכנית בסרטים שהפכו לקלאסיקות. מוזיקאים בכירים ינגנו, על המסך תוכלו לראות את הקלאסיקות של פעם. מוזיקה לסרטים היא דיאלוג בין המוזיקאי לבמאי. פה יש קצת יותר חירות, גם בגלל שמדובר בסרטים שרוב האנשים לא יצפו בהם, בלי שיש את האלמנט של הריכוז של הקרנה החיה. הקטעים המוזיקליים הולחנו במיוחד עבור הפרויקט. אני עושה פסקול לסאנרייז של מורנאו, שזה הסרט הפמיניסטי הראשון. רם אוריון, זמר ונגן שהיה חבר בלהקות רוק, כמו הפה והטלפיים, בנושא המקבעת, סימפל חומרים מקלטות ישנות. באופן פרדוקסלי יותר קשה לראות סרט אילם בלי פסקול, מאשר למשל סיינפלד על מיוט. אנחנו עובדים עם הכלים האלה, ויצרנו את הבנק של הדגימות של כל הנחות הבסיס, ואז באמת התחלנו לזרוק את זה על הסרט, וראינו מה קורה ומה עובד לנו ומה לא. במהלך העבודה נוצר דיאלוג בין האומנים לדימויים על המסך. צריך להעצים לא רק תמונה, אלא גם הרגשה שלא מועברת בכלל דרך מילים. עמידה מול קהל עם חומר קשה, מאתגר, תהליך שדרכו המוזיקאי לומד על עצמו המון. הערב הראשון בסדרה התקיים במוצאי שבת ויציג את הסרט ננוק אוף דה נורף משנת 1922. במהלך הסדרה ינגנו גם הבילויים, ריף כהן, בטרינג טריו ועוד.